אני שואל אותו, מכיר את ג'ו? שואל אותי איזה ג'ו? ג'ו. שב בצד. שואל איזה ג'ו, הוא מרים את זה. הוא מעביר לו כמו טלפון שבור עד הסוף. האחרון אומר לי, ואז אני עושה את זה מחדש, אתם תראו את הסוף. מה? זה מה, אני לא יודע. זה גם אני בווידאו. אני בווידאו. ואז תשארו גם באמצע. לא, אני אמור לחכות אותה יד? אני אמור לחכות אותה. כן. אתם תדעו לבד. מכיר את ג'ו? שואל אותי איזה ג'ו. איזה ג'ו? ג'ו הזה. מכיר את ג'ו? איזה ג'ו? ג'ו הזה. רגע, אני חייב לראות, מכיר את ג'ו? תקתקו את זה. מכיר את ג'ו? איזה ג'ו? איזה ג'ו? ג'ו הזה. תקתקו, מה? נו, רגע. מכיר את ג'ו? ג'ו. איזה ג'ו? מכיר את ג'ו? איזה ג'ו? איזה ג'ו? מכיר את ג'ו? איזה ג'ו? ג'ו הזה. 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 מכיר את ג'ו? איזה ג'ו? הזה. מכיר את ג'ו? ג'ו הזה. מכיר את ג'ו? ג'ו הזה. מהר. מכיר את ג'ו? יאללה, ג'ו הזה. אותו מהפרסה. מכיר את ג'ו? Go